שאני אשאר על החוטים, אבל אני יוצא אל העולם הלא מושלם הזה, עטוף בתוך צלופן אדום, נראה סופר דופר מבחוץ, נכון? אז יצא לי סטיגמה של טיפש בגלל כל הסיפור עם העץ, אבל אני עדיין רואה היטב מה שקורה סביבי. העולם הזה אינו עדיף, רק אני קבעו למסגרות שהם לא אני, הם מסתכלים עליי מוזר, כי אין לי שיער כמו לכולם ואין לי אוטו חדש, ואני לא גר בבניין הכי מפואר בצפון רמת גן. אני נשאר כאן, מסרב לעשות בירוני סופרסטאר, אז הפוזה הזאת שסוחפת תל עולם אחר, אתה נגרר והשואל איך הגעת לכאן, איך הגענו לכאן. אתם נראים מופתעים, בוקר טוב באמת, איפה אתם חיים? בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אני יורד מן החוטים, אני כבר ילד אמיתי כל הילדים. אז יש לי פעולה מעץ, אבל אני לא פוחד להשתמש בנשק שנקרא האמת. אז האמת שנוח לכולם היום לסתום פיות ולהתנהג כביכול נכון, כביכול בסדר עם כולם, ולאף אחד כבר לא אכפת משום דבר, העיקר שישארו להם אותם דברים אחר. אז אני לא פוחד ומתמסד, לא בורח ומתחסד, אני נשאר נאמן רק לעצמי, כי זה מה שהעולם נתן לי להבין. אוהב אותי מכל הלב, רק אם זה לא פוגע לו בלוח זמנים, כי פה יש אנשים עושים דברים מכוח חדשים, שמרו אותם לעצמכם, תקנו איזה חנייה יוקרתית בתל אביב, אולי תעשו לבת שלכם תקליט, ואם תתנו מספיק קולות לסשה, אולי נראה אותה זוכה מקום ראשון בניצנים. אז הבדיחה עליי, אתם גרמתם לי להאמין שמוזיקה היא מוזיקה, שאהבה היא אהבה, אז הטיול נגמר, אני חוזר אל החוטים מחר. בוקר טוב עליי.